שלום, אני אילנה נוי, ובמסגרת כל סדרת תרגילי המתיחה שאני מלמדת אתכם אחרי רכיבות, לפני רכיבות, בזמן הרכיבות, חשוב לי להראות לכם, אנחנו הרבה מדברים על השריר של הבאגן, על האיליופסואס, וכמובן האב הראשי, אבל האיליופסואס, שבזמן הרכיבה אנחנו עובדים איתו המון, עם השריר המפסעה, כל הזמן, ברכיבה אנחנו רוצים למתוח אותו. היום אני אראה לכם מתיחה שאפשר לעשות אותה, יותר נוח לעשות אותה בבית, אחרי שאתם מגיעים הביתה, כי צריך משטח ישר, ושיהיה לכם נעים לשכב. אם אתם רוצים את זה בשטח, אז בשמחה רבה. מה שאני מדגישה לפני שאני הולכת לשכב על הבטן, זה שיש לנו את עצמות האגן, ובעצמות האגן, אני רוצה שעצמות האגן, האטיס יהיו צמודות לרצפה. אני הולכת לשכב על הבטן, להניח יד אחת, מצח אפשר להניח על היד, לשחרר את הכתפיים. עכשיו, אני רוצה ליצור שהאגן שלי יהיה צמוד לרצפה, ואני אסביר כי הרבה פעמים כשאנחנו עושים את המתיחה הזאת בעמידה, אנחנו לא מקפידים שהאגן יהיה ניטרלי. אנחנו מסובבים אותו קדימה ואחורה. אני אקח עם יד ימין את כף רגל ימין, שכבר זאת מתיחה להרבה מאוד אנשים, ומה שאני רוצה שלא יקרה זה המשולש הזה פה, שהאגן יתרומם. לא יקרה המשולש הזה, המרחק. צריך שתצמידו את האגן, עצם האגן, עצמות האטיס יהיו צמודות, תיקחו ותנסו לא לקחת את העקב לישבן, להפך, להרחיק אותו ולהרים את הברך. עוד פעם אני אוריד, שאיפה, אני יכולה להוריד את המצח, נשיפה להרים. ואז אני מרגישה מתיחה מאוד טובה באיליופסואס ובאב הראשי. כל נשיפה אני מנסה להרים. גם אם הצלחתם להרים טיפה, לא הרבה, זה מעולה. תנסו לא לקבץ ישבנים. אני יודעת שההמסטרינג מתכווצים כאן, אבל שוב, תנסו להתרגל לתנועה הזאת ולהיות בה, ולהישאר. עוד פעם, ניקח אוויר ולהוציא אוויר. אותו דבר נעשה בצד השני. נשחרר יד שנייה. אני שומרת על האגן, ממש ממש מגביל לרצפה. אני לא נותנת להרים את האגן. לגברים התנועה הזאת הרבה יותר קשה, אבל היא הרבה יותר חשובה גם, כי יש לנו הרבה בעיות אחר כך. מהאיליופסואס אנחנו מרגישים כל הגב שלנו יכול להתאפס. יש לנו מסלול שלם. אז מפה, בנשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה. ננסה לנתק כמה שאפשר את הרגל, כמה שיותר. אם אתם תעשו את זה, ככל שתתמידו, ככה טווח התנועה שלכם, המתיחה תגדל. ולשחרר, מצוין. שתי ידיים, נדחוף עצמנו אחורה, ישבן אחורה, מצח על הרצפה, ידיים רחוקות קדימה, נעריך כמה שיותר זנב אחורה. ולאט לאט. תודה רבה, ושיהיה.